שלום, היום נדבר איתכם על המערכת ההורמונלית ועל הבלוטות, על איזה הורמונים מפרישים, בכלליות כמובן, ולכן ציירתי כאן את יצירת המופת שלי, האדם כאן, שזה הראש שלו, בלוטת ההיפותלמוס, בלוטת ההיפופיזה, בלוטת התריס, בלוטת התימוס, הלבלב, האדרנל שמצויות על גבי הכליה, השחלות והאשכים. הוא יוניסקס כזה, גם גבר וגם אישה. נדבר בכלליות כמובן, שככה ייתן לכם מושג בנושא הזה. אז כאן יש לנו את בלוטת ההיפותלמוס. בלוטת ההיפותלמוס היא בלוטה שמפרישה הורמונים, היא נוירו-אנדוקרינית, היא נוירו-הורמונלית, כלומר היא גם מפרישה נורוטרנסמיטורים, ותפקידה לבסס את בלוטת ההיפופיזה, היא בלוטת העל מה שנקרא, או התת רמה. וההיפופיזה, שהיא בלוטה אחרת שמושפעת מבלוטת ההיפותלמוס, תפקידה להפריש הורמונים סומטיים והורמונים טרופיים שמשפיעים חלקם על כל מערכות הגוף, כמו הורמונים סומטיים כמו הורמון גדילה, שהוא משפיע על כל מערכות הגוף, על השרירים, על השלד וכו', או הורמונים טרופיים כגון TSH, שזה ראשי תיבות של תיירויד סטימולטינג הורמון, שהוא הורמון ספציפי שמשפיע על בלוטת התריס כאן, להפריש יותר טירוקסין וטרייודוטירונין, הורמוני בלוטת התריס העיקריים. אז בואו נראה, אמרנו שכאן מדובר בהיפופיזה, שנקראת בעברית גם כן יותרת המוח, בלוטת יותרת המוח. התפקיד שלה, כפי שציינתי, להפריש הורמונים, לשלוט על המערכת ההורמונלית הזאת שמצויה כאן. למשל, כמו שציינתי, היא מפרישה את ה-TSH שמשפיע על בלוטת התריס, היא מפרישה ACTH, זה אנדוקורטיקוטרופין הורמון, שמשפיע על בלוטות האדרנל, להפריש קורטיזול למשל, וכולי. LH-FSH שמשפיעות על האשכים ושחלות, להפריש את ההורמונים, LH ו-FSH למשל משפיעים על השחלה ועל המחזור החודשי של האישה, או בגבר על ייצור תאי זרע, ייצור טסטוסטרון, בתאי לידינג באשכים, אז זה חלק חשוב של בלוטת ההיפופיזה, הפקודה היא מלמעלה. בלוטת התריס, כאן, תריס. בלוטת התריס היא בלוטה שחיונית לחילוף חומרים שלנו בגוף, היא מפרישה את ההורמונים T3 ו-T4, או טירוקסין וטרייודוטירונין, שהם חיוניים לקצב שריפת השומן שלנו בגוף, כן, זה הרבה בנות אוהבות לשמוע, חיונית בכלל לתפקודים מטאבוליים רבים. היא גם מפרישה הורמון שנקרא קלציטונין. ההורמון קלציטונין הוא הורמון שמשפיע על העצמות וחיוני לחיזוק מסת העצם. הוא חיוני להכניס את יוני הסידן, לנצל את הסידן בעצם שאכלנו במזון, אם זה סומסום או טחינה שאכלנו ככה לקבל סידן, ולנצל אותו בצורה יותר יעילה, שיספק בתוך העצם בצורה טובה יותר. לעומתו דרך אגב יש גם הורמון שנקרא PTH, פארתיירואיד הורמון, מופרש מבלוטת יותרת התריס, היא בצידה, אוקיי? שמופרש ל-PTH, שהתפקיד שלו די שונה והפוך קצת מהקלציטונין, התפקיד שלו לשמור על רמה של סידן תקינה או גבוהה יותר בדם באופן יחסי, וככה הם עובדים בסינרגיסטיות או אנטגוניזם אחד מול השני. כמו כן, יש בלוטה שהרבה אנשים לא מכירים, נקראת בלוטת התימוס, נרשם כאן תימוס. בלוטת התימוס היא בלוטה שנמצאת אחרי עצם הסטרנום, כאן עצם החזה, והיא בלוטה שמפותחת מאוד אצל ילדים והולכת, ככל שאנחנו הולכים ומתבגרים ומגיעים לגיל 40, 50, 60, אז היא הולכת ומתכווצת. היא חיונית לתפקוד מערכת החיסון, ולכן מערכת החיסון של ילד בן 10 יותר חזקה ממערכת החיסון של בן אדם בן 70. ולמרות זאת, ישנם גם גורמים תזונתיים, כגון אבץ, ויטמין A וכל מיני כאלה שיכולים לשפר את הטונוס שלה, להגדיר את המסה שלה בעצם, וכך את התפקוד שלה. כמו שציינתי, התפקוד שלה במערכת החיסון, היא חיונית לתפקוד ליצירת לימפוציטים וכל מיני נוגדנים. דרך אגב, יש מחלה שנקראת מיאסטניה גרביס, שהיא מחלה אוטואימונית, וחלק האשמה כאן, בחלק מהמקרים, נקראת בלוטת התימוס, ולעיתים קורטים אותה, כי היא חיונית לייצור כנראה נוגדנים, חלק מהם שתוקפים את הבעיה, ויוצרים את הבעיה עצמה. אז בלוטת התימוס מפרישה הורמון שנקרא תימוסין, גם גורמים נוספים, וההורמונים עצמם האלה חיוניים לתפקוד מערכת חיסון תקינה, לצבא של הגוף שלנו, שיוכל להגן על הגוף מפני פולשים זרים, אם זה וירוסים וחיידקים וכו'. אז לכן חשיבותה, דרך אגב, הורמון הגדילה שמופרש מבלוטת ההיפופיזה כאן,
מאוד חשוב לתפקוד הבלוטה עצמה, ויש מחקרים שמראים שאנשים בני 70 ויותר, כשהבלוטה שלהם מנוונת, בלוטת אימוס מנוונת וקטנה יותר מבחינת המסה שלה, לאחר הזרקות של הורמון גדילה סינתטי לבני אדם מבוגרים, הראו עלייה במסה של הבלוטה ובפעילות שלה. כלומר שהורמון הגדילה האנטי-אייג'ינג הזה יכול לעורר את פעילות הבלוטה, במקרים מסוימים יכולים להיות פעילות טובה, מקרים אחרים פעילות לא טובה, אז צריך כמובן לבדוק את הנושא הזה, לבחון אותו. ואחרי בלוטת התימוס בסדר שלנו למטה, נדבר על הלבלב, פנקריאס, אוקיי? לב. בלוטת הלבלב היא בלוטה בעצם גם אנדוקרינית, גם הורמונלית וגם מופרשת, גם אקסוקרינית ומופרשת, מפרישה אנזימי עיכול למערכת העיכול. אוקיי? הבלוטה עצמה, בלוטת הלבלב, הפנקריאס, מפרישה אנזימים למערכת העיכול, הטרסריון, כדי לפרק את אבות המזון, את החלבונים, את הפחמות, את השומנים, כמו כימוטרפסין, טרפסין, פרוטזות וליפזות שמפרקים את השומנים, ולכן חשיבותם במערכת העיכול לתפקוד עיכול תקין. מבחינה הורמונלית, הבלוטה עצמה, יש לה שני הורמונים עיקריים שהיא מפרישה. הורמון עיקרי מופרש מתאי בטא בלבלב, שמהווה כ2% מבלוטת הלבלב עצמה, במסה שלה, כלומר תאים מאוד מאוד קטנים, כאילו הנפח הוא מאוד מאוד קטן של התאים האלה, 2%, שנקראים איי לנגר-הס. התאים האלה מפרישים את התאי בטא, מפרישים את ההורמון העיקרי שכולכם מכירים, שנקרא אינסולין. האינסולין הוא הורמון מאוד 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 חשוב לניצול הסוכר בתאים. כלומר, הוא חיוני, הוא המפתח שפותח ומכניס את הסוכר ממחזור הדם לתאים עצמם, לתאי השריר, ומנצל אותם לאנרגיה. כשאין לנו אינסולין, הגוף ורמות הסוכר בגוף יעלו, כמו בסוכרת טייפ 1, ואז כתוצאה מכך נוצר מצב של קטוזיס, של פירוק שומנים בצורה לא תקינה, בצורה לא מלאה, לא מושלמת. אז ההורמון אינסולין הוא הורמון, חלק מהתפקוד שלו יש לו פעילות אנבולית מאוד, גם לשרירים, אך גם לתאי שומן. הוא חיוני גם כן לצבור מסת שומן בטנית למשל, אוקיי? אז זה לא רק חיסרון וגם לא רק יתרון, צריך לשמור על איזון. הורמון נוסף אחר עיקרי שמופרש מבלוטת הלבלב, נקרא מתאי אלפא בלבלב, נקרא הורמון גלוקגון. שמו מרוכז במילה גלוקוז, תפקידו להעלות את רמות הסוכר בדם. הוא אנטגוניסט לפעילות של ההורמון אינסולין. וכך בעצם הם שומרים על הומואוסטזיס בדם, על רמת סוכר יציבה בדם. כדי מאוד חשוב לדעת את זה. האינסולין מוריד את רמות הסוכר בדם, מכניס אותם לתאים, יוצר היפוגליקמיה, גלוקגון שמופרש מאותו בלוטה מהלבלב, חיוני להיפרגליקמיה, מעלה את רמות הסוכר בדם, כדי לשמור על יציבות, כדי למנוע מצב של היפוגליקמיה ואיבוד הכרה וכו'. אבל לא נרחיב על כך, שבדי דברים ששכיחים יותר בסוכרת טייפ 1 שאינה מאוזנת, אוקיי? או מישהו שיזרק לעצמו אינסולין ככה במזיד. ויש ספורטאים כאלה שעושים, אבל לא נדבר על כך הפעם. שני בלוטות נוספות, בסדר ככה למטה, הן בלוטות האדרנל, אוקיי? אדרנל. בלוטות האדרנל או בלוטות יותר הכליה, מה שנקרא בעברית, הן בלוטות שהן מאוד מאוד חשובות להפרשת הורמוני סטרס, גם הורמונים ממשפחת הגלוקוקורטיקוסטרואידים ואנדרוגנים, הרבה פעמים זה חלק חשוב לדבר על זה, אבל ההורמונים העיקריים שמופרשים מכאן הם, כמו שציינתי, הגלוקוקורטיקוסטרואיד, שבראשו הקורטיזול, ההורמוני הסטרס, נורדרנלין, אדרנלין, ההורמונים שמופרשים, יש כאן קליפת יותר את הכליה, ויש את המודולה, את הליבת של יותר את הכליה. שניהם מפרישים הורמונים שונים, או חלק הורמוני סטרס וחלק את הגלוקוקורטיקוסטרואידים ואנדרוגנים. גם DHEA היא מפרישה בלוטת האדרנל. ההורמונים עצמם, למשל הקורטיזול, הוא הורמון סטרס שמאוד חיוני, למשל למצבי סטרס, גם נורדרנלין ואדרנלין. מבחינה אבולוציונית, רודף אחרינו נמר בג'ונגל, ואנחנו אמורים לרדוף, אנחנו נבהלים. דבר ראשון, הגוף מעלה את רמות ההורמונים האלה. עקב שחרור מבלוטת ההיפופיזה, שחרור של הורמון שנקרא ACTH, אנדוקורטיקוטרופין הורמון, זה ראשי תיבות, שההורמון עצמו משפיע על הבלוטות האדרנל כאן, וגורם להם להפריש הורמונים, את ההורמון קורטיזול. הקורטיזול הוא הורמון שמעלה את רמות הסוכר בדם. ואז אנחנו יכולים להשתמש בו לאנרגיה. כלומר, אם אנחנו רצים, אנחנו צריכים סוכר זמין לאנרגיה. גם האדרנלין זה הורמון אנרגטי, מעלה את הדופק, מעלה את המצב המטאבולי, מכין אותנו לקראת בריחה או לחימה, מה שנקרא FF, או fight או fly, או לברוח, לעוף. אז זה מאוד חשוב לדעת את זה.
כמובן שיש עוד הורמונים ועוד פעילויות, אנחנו לא נרחיב על כך, אז אנחנו מדברים בכלליות על מערכת הורמונלית, כמו שציינתי. נרד למטה, אצל אישה, יש שחלות, שני שחלות. אוקיי? שחלה. השחלות תפקידם לייצר הורמוני מין נשיים, כגון אסטרוגן, גם פרוגסטרון, ובהשפעת בלוטת יותרת המוח. יותרת המוח מפרישה עוד שני הורמונים עיקריים שנקראים FSH ו-LH, לוטייזינג הורמון, וההורמונים האלה בעצם תפקידם להשפיע ישירות על השחלות באישה, כדי שהיא תפריש את ההורמונים שהיא צריכה, אם כדי להתעבר, כלומר להיכנס להיריון, ואם כדי לקבל את המחזור החודשי שלה, דיכוי של ההיפופיזה ידכא את ההורמונים האלה. כלומר, אני יכול ליצור דיכוי של FSH ו-LH אצל אישה, וליצור מצב של מנופאוזה, של גיל המעבר באישה. וגם כן אפשרי, מן הסתם לא טוב ולא רצוי. כדי לגרום לאוסטאופורוזיס וכל מיני מצבים לא נעימים, אבל לטווח הארוך כמובן. אצל גבר, ה-FSH ו-LH משפיעים על האשכים. כאן ציירתי את האשכים בצורה קטנה. זה גבר שלקח סטרואידים יותר מדי זמן והתקבצו לו האשכים. אז הנה האשכים, אוקיי? והאשכים תפקידם לייצר טסטוסטרון בגבר, אנדרוגנים. יש עוד אנדרוגנים, הטסטוסטרון הוא העיקרי, הוא הורמון המין הגברי העיקרי. גם כן בהשפעת ה-LH ו-FSH משפיעים על תאי לידינג באשכים. התאים האלה חיוניים לייצור טסטוסטרון, אוקיי? ובמשוב שלילי, כלומר שיש יותר מדי טסטוסטרון בקרב למשל ספורטאים, או שלוקחים טסטוסטרון חיצוני, או תרופות כאלה ואחרות, דיאנבול וכו', שזה אנלוגים של טסטוסטרון, אז הגוף חש מיד שיש יותר מדי הורמון גברי, ומה קורה? הוא מכבה למעלה את ההיפופיזה, ואז גורם לה להפריש פחות הורמונים שמשפיעים על הייצור של הטסטוסטרון, על הייצור תאי לידינג באשכים, ואז יש דיכוי של ציר היפופיזה, היפותלמוס גם כן, בעיקר כשמדובר על חומרים אנדרוגנים. כתוצאה מכך, ישנה, אחרי שמפסיקים את הסייקל, ישנה דעיכה מאוד מאוד חזקה בייצור ההורמונים הטבעי של הבן אדם, ואז כתוצאה מכך יכול להיות מצב של עקרות, אימפוטנציה וכל מיני סימפטומים כאלה לא נעימים. ולכן הרבה אנשים עושים את ה-PCT, את הפוסט-סייקל תרפי, או TRT, הרבה ספורטאים עושים טעויות בדברים האלה, צריך לדעת את הנושא הזה, שזה חשוב לצעירים שמשתמשים בכל מיני תרופות שלא תמיד צריך. זה בגדול המערכת ההורמונלית שלנו, אוקיי? בהמשך נדבר על כל הורמון והורמון, מהורמון גדילה ועד הורמונים אחרים, ונוכל להרחיב על כל דבר, על הפעילויות שלו, על הפרמקולוגיה שלו, על ההשפעה הפיזיולוגית שלו, אבל זה המערכת האנדוקרינית על רגל אחת.